שאתה מדהים, דרך מידות, רוצות אופיר, חוסרי קהילה, דרך המצרים, ככה. אבל שורות 5-8 קיבלו את הלחן שנראה לנו טבעי כל כך, כי ידידי אדמון, דורכו, היה תותח, הוא ידע לחבר המשך. עכשיו, העירו לאורלנד, מה זאת אומרת, עץ הרימון נתן רחוב, לרימון אין בכלל ריח. הוא אומר, זה שיר אהבה, אהבה אין בה היגיון. הוא אומר, ולמה שואלים כל האלה דווקא נכנסים לאלה של הריח? תראו את ארבע השורות האחרונות. יכול להיות דבר כזה? שב אל הקשת, שב החץ? שב הרימון אל ראש העץ? לא, זה אהבה, זה דברים שאפשר להסביר אותם. אבל כולם נטפלים רק לריח של עץ הרימון. בבקשה. It's a limonata שירת